יושב ראש ועדת חוקה, חוק ומשפט, שמחה רוטמן, שלום. שלום, שלום. איש הציונות הדתית גם צריך להגיד. איך עוברים עליך הימים האחרונים? לא פוליטית, אישית, אפרופו כל הטראומה הלאומית. תראי, ברמה אישית, בכלל, 7 באוקטובר זרק את כולנו למקום אחר, גם ביישוב שבו אני גר, כאילו, במשך איזו תקופה לא קצרה, אז כשהייתי הולך ביישוב, זה היה סוג של אטרקציה, היו רואים 4 גברים הולכים, אני והמאבטחים וזה, זה היה כאילו, לא היו גברים ביישוב, כולם היו, בטח לא בלי מדים. כולם מגויסים. כולם או מגויסים להגנה המרחבית במועצה, או כולם מגויסים בצפון. מאבטחים, אתה עדיין מאובטח? סוגיות האבטחה לא מתייחסים אליהם בתקשורת, אבל זה ככה היה. המאבטחים הם סוגיית מפתח, כי בגלל האבטחה, אני חושב שהייתי מהראשונים, בוודאי ביישוב, אבל אולי אפילו בארץ, שידע מה קורה. לפחות ברמה בסית, בטח מקרב שומרי השבת. אז אני חוזרת רגע. חוזרת לבוקר הזה, השעה 6:29 בבוקר, מה קורה איתך? אתה בבית? אז אני בבית, ואנחנו, אני חושב שבאמת, המקום שבו אני גר הוא די, ברוך השם, טפו טפו, לא לייצר עין הרע בסיפור הזה, אבל לא מטווח. אז לא היה אזעקות. אבל כן היו בומים של עירותים, אנחנו שומעים, מה שיורים על... אז שומעים את הבומים, ואני יוצא לעמדה של השומר. זאת אומרת, אתה מתעורר מהרעש הזה? לא, הייתי ער כבר. אוקיי. בדרך כלל ער מוקדם, גם בשבתות וחגים. אז ער ושומע את הרעש החריג. כן, ואז אני מתחיל לקבל את ההתחלות של העדכונים מאנשי האבטחה. מה הם אומרים? ומתארים, אומרים, יש איזה אירוע גדול בדרום, יש דיבורים על חדירה, יש דיבורים על הרבה מאוד מחבלים, ולאט לאט מתחילים לגלות עוד ועוד דברים, לאט לאט גם באמת שכנים מתחילים לקבל קריאות וצווי 8, ויש גיוס של ההגנה היישובית, צריך להגיד שאתה שומר שבת, אנחנו בחג, אנחנו בשמחת תורה, אמור לראות אחרת לגמרי, מה אתה עושה באותו רגע? כשומר שבת. אז אני אומר, אין לי, במצבים כאלו, לי אישית, אין איזה תפקיד שאני צריך לקפוץ ולעשות, אני לא בצבא, ואני לא בוועדת חוץ וביטחון, ואני לא חבר קבינט, גם כחבר כנסת, אין לי יותר מדי מה לעשות בשלב הזה. להפך, אני שוב, גם במצבים ביטחוניים אחרים שחווינו את הזמן הראשוני, אני תמיד מאמין שכדאי לתת למערכת להתאפס על עצמה. כאילו, מה שחסר כרגע לצורך העניין לבצלאל, שוב, ידעתי שהקבינט הולך לשבת, זה מהר מאוד יצא הודעה וזה, אבל מה שחסר כרגע לבצלאל זה שאני אתקשר אליו, לא חסר לו ההטרדה הזאת, כרגע הוא צריך בעצמו לדעת מה קורה ולפעול, פחות עוזר לקבל מלא טלפונים מחברי כנסת או מכל אדם, למעט אם יש משהו ספציפי שאפשר לעזור. שוב, כמובן אני רואה את ההתארגנות הכוחות הצבאיים, וביום... מתי אתה מבין שאנחנו באירוע בסדר גודל לא רגיל? די מהר, וצריך לומר, בגלל רקע משפחתי, יש אצלנו אנשים שחשופים מאוד לתקשורת האסלאמיסטית שסביבנו. ואני... התרחישים האלו זה תרחישים שדוברו אצלנו בבית, זה לא תרחיש זר. כלומר, דבר כזה של חדירת השתלטות יישובים... השתלטות על יישובים בוודאי. שוב, צריך גם להבין, בסופו של דבר, וזה אגב אולי הסיבה שהרבה מאוד אנשים שקפצו ראשונים, אחר כך הייתי באותו שבוע, בסוף אותו שבוע, בלוויה של קלמנזון, מיותניאל, גם יישוב שאני מכיר הרבה מאוד אנשים משם, גם זה לדעתי אחת הסיבות שהרבה מאוד מהאנשים שקפצו ראשונים היו מיהודה ושומרון, כי במידה מסוימת המוכנות לחדירה, המושג, אביר לילה,
זה מושג שאצלנו ילדים יודעים מה זה אביר לילה. יש חדירה. התראה מפני חדירה. זיהו דמות ליד הגדר. אלו תרחישים שאיפה שאני גר, זה לא דבר שאתה אומר, חדירת מחבל ליישוב, זה משהו שאף פעם לא שמעת עליו. שמענו, ליישוב שליד חדר מחבל. נכון, וגם אני, אתה יודע, אפילו חיילת בצבא, זוכרת התראות, כל מיני דברים אתה יודע, אפילו פרק שמתקרבת לגדר. אבל פה זה לא אירוע כזה של חדירה. לא, זה ודאי שזה לא אירוע כזה, אני רק אומר... אבל אתה מבין שהתרחיש שעליו אתם מדברים בבית... מתממש. אתה מבין את זה? בערך בשעה 9. בערך בשעה 8-9, שוב, בהתחשב בעובדה בכמה החדשות מגיעות אלינו, אני לא, גם בתוך זה, בגלל שידעתי שאם יהיה משהו שאני צריך לדעת, במידה מסוימת דווקא העובדה שהייתי מאובטח ומלווה על ידי מאבטחים, גרמה לי לדעת שאם יהיה צריך אותי למשהו, ידעו להשיג אותי. בניגוד לאולי אחרים שמיד היו צריכים להתחבר לטלפון, אותי יודעים להשיג. אתה עוד לא פותח את הטלפון. אני לא צריך, כי אם צריכים להשיג אותי במהלך השבת, אני מאובטח, פונים דרך המאבטח, יש לזה מנגנונים. אז בשבת הראשונה באמת זה ככה, והדבר היחיד זה באמת שפתאום, אתה רואה, מביאים את כל כיתת כוננות של היישוב, עושים להם תדריך ליד בית הכנסת, בזמן ההקפות. אתה יוצא לשם? אני לא כיתת כוננות. אתה לא יוצא? שוב. סתם, מסקרנות. אני מניסיון, האמת היא שהניסיון שלי בתפעול מצבים לחוצים ביטחונית, הוא לא גדול. לא הייתי חייל כזה גדול בצבא. אני כן צברתי את הניסיון כחבר כנסת בזמן מתיחות ביטחונית, בזמן שומר החומות, בעיר לוד. ושם באמת הגעתי שם כל יום, ושם כל הזמן הקפדתי. איפה עובר הקו בין לא להפריע לכוחות שמתפעלים ועובדים, לבין לזהות שמשהו לא עובד, לדפוק על השולחן, להיכנס, להגיד, אלו, עכשיו אני חבר כנסת, אני אומר לכם, משהו פה לא עובד. שוב, אני לא מפקד כוחות, ואני לא מכווין כוחות, ואני לא צריך לשמור כל הזמן לדעת, גם בהמשך אחר כך, לדעת איפה אתה יכול לעזור, ואיפה ההתערבות יתר היא מפריעה. וזה קו מאוד עדין של חבר כנסת, שהוא בכלל, כשהוא מתעסק עם מערכות, בטח עם מערכות בזמן לחימה, איפה אתה אומר להם, חבר'ה, תעבדו, ואיפה אתה דופק על השולחן, ואתה אומר, חבר'ה, משהו פה עמוק לא עובד, תתעוררו. ואז בעצם כיתת הכוננות מתכנסת, אתה מבין שאנחנו באירוע גדול בסביבות השעה 9 בבוקר, נניח, אני לוקחת רגע לצאת השבת, פותח את הטלפון, מתעדכן, רואה... תופס את הראש, יש איזה רגע של פחד, חרדה, כי אני זוכרת את עצמי, שואלת את עצמי, לאן זה עוד יגיע? זאת אומרת, המספר של ההרוגים עולה, ומספר החטופים שמספרים שבני משפחותיהם לא נמצאים ונעדרים, ופתאום מגיעה אידיאל הנובה, ואתה אומר, לאן זה עוד ילך? יש רגע כזה? אז באמת, החשש המרכזי, אני חייב לומר, האופי שלי, אני לא מצליח לברוח מזה. אני בן אדם מאוד פרקטי. ובאמת, אחד הדברים שהכי חששתי ממנו, זה שוב, התרחיש, תמיד אנחנו נערכים למלחמה הקודמת, ובהקשר הזה באמת נערכו למלחמה הקודמת. אני הרמתי טלפון די מהר למפקד המשטרה בלוד, ששם גרנו לתקופה מסוימת אחרי חששת מהתפרצות. חששתי מההתפרצות שתהיה או עלולה להיות בקרב ערביי ישראל, כמובן ביהודה ושומרון, אבל לזה אני יודע שנערכו צבאית. עודכנתי, שמעתי איזה צעדים ננקטו על ידי משטרת ישראל בהקשר הזה. אתה מתקשר אליו עוד באותו ערב? כן, כן. לנסות להבין שלא הולך לקרות בלוד. ומה הוא אומר? מספר לי מה שניתן כמובן על ההיערכות, איך הם דואגים, הרגיע אותי מאוד, כי זה אמר לי שלפחות בתחום הזה הופקו לקחים, שזה אגב אחד הדברים שתמיד הופקו לקחים מאוד משמעותיים, אני חושב שזה בא לידי ביטוי בשטח, באמת בצורה משמעותית. כלומר, זה לא, יש כאלו שטוענים שזה בגרות ואחריות, זה נכון, בוודאי שיש, עברו תהליכים על ערביי ישראל, אני חושב שגם בחלקם, אבל אני חושב שבהחלט ההיערכות, גם המשטרתית, גם שמענו את זה אחר כך, נושא הטיפול בהסתה, שטיפלתי בו אגב מיד ביום למחרת, שלחתי מכתב, אמרתי, עכשיו נושא הסתה לטרור דורש טיפול, ואחר כך ליווינו את זה מאז בעצם,
היום אני יושב פה איתך, מקליט את הפודקאסט, כי התבטלה ישיבה שהייתה אמורה להיות עכשיו, מעקב על ההסתה לטרור. הטיפול של הפרקליטות והמשטרה בהסתה לטרור שעבר שינוי דרסטי, השפיע על זה בצורה ישירה. אבל כל זה גם, זה ימים אחר כך, אני לא, עדיין... זה קרה מיידית. זה קרה מיידית. יש עוד טלפונים אבל שאתה עושה, חוץ ממפקד התחנה בלוד שאתה מבקש להביא? באותו שלב, במוצאי שבת לא. אני יודע שלמחרת צפוי אירוע מאוד מאוד משמעותי סביב הנעדרים. אני כבר קלטו כולם את אירוע הנעדרים, ואני החלטתי, החלטה שלי, שאני אקח את הנושא של הנעדרים והזיהויים לטיפולי, לסיועי. אחת המסיבות אולי הכי קשות שאפשר לקחת. כן, אבל הרקע שלי, בגלל כמו שאמרתי, ניסיון קרבי עשיר אין לי, אבל בצבא הייתי מש"ק דת, טיפלתי בחללים, זה תחום שעברתי עליו גם הכשרה, גם מכיר, ואמרתי, זה נושא שאני אדע לסייע בו. אז אתה עולה לרכב, נוסע ואז למחרת, ביום ראשון בבוקר, הנסיעה הראשונה שלי היא למוקד 105, שזה בעצם היה מוקד בקריית שדה התעופה של משטרת ישראל, שאליו ביקשו מהמשפחות של הנעדרים להגיע. אגב, באותו שלב אף אחד לא יודע מי חטוף, מי לא חטוף, מי הרוג. בלגן אטומי. אף אחד, כאילו כל הדיבור על חטופים התחיל אחר כך. כן. כלומר, ידעו, היו צילומים של חטופים, התרוצצו בטיקטוקים, אבל אנשים לא ידעו כלום. מגיע לשם ורואה מה? תאר לי ממש מה אתה רואה שאתה נכנס אז א', משפחות שבורות ממתינות בחוץ, מנסות בכל דרך, ואין מידע לתת להם. כאילו, זה הכי שובר לב, יושבים אנשים באמת מסורים, גייסו את להב, בעצם יחידת להב 433 המפורסמת, כן. עברה לחקור תיקי נעדרים, באופן כמעט מלא. והם יושבים, והם אוספים רישום, ואוספים מידע, ומצליבים, ומנסים לייצר את ההצלבות כדי לסייע באיתור, כדי לסייע להבין מי חסר, מאיפה. ובשלב הזה מתנהל הדבר בכאוס עדיין, או ש... אז זה בכאוס די גדול, כולל שאלות הכי בסיסיות של מי אוסף את המידע, אם כבר מוצאים משהו, איך פונים, כלומר, זה מערכת שנבנית מאפס. עשיתי שם קצת ישיבות, ישבנו שם, אגב, הגיעו לשם כמה חברי כנסת שהבינו ששם זה המקום. כולם על דעת עצמם, אגב, בגיעים שם. כולם על דעת עצמם. ואז היציאה משם, בדקתי מה אני חושב שאני יכול לעזור, והבנתי איפה יש חוסרים, מה צריך פערים. חלק מהדברים דרשו שאחר כך יפעל מול מנכ"ל משרד ראש הממשלה, שהוא היה אמון על תאום בין כל מיני גופים. כשאתה מגיע, המשפחות מזהות אותך, ניגשות אליך, פורקות את הדאגה, סלש, כעס, עצב. היו מעט, שוב, רוב האנשים שהיו שם היו לא במצב בכלל להתייחס למה שקורה סביבם, הם היו מאוד בשבר, ואז משם הלכתי והתחלתי לקבל טלפונים, כלומר, התרוצצה שמועה שראו אותי, גם יצא בתקשורת שראו אותי שם, אז מיד התחילו לפנות גם משפחות וגם... שמבקשות ממך. שמבקשות, תעזור לנו, אנחנו לא יודעים, הגשנו את הפרטים, המשטרה לא אומרת לנו כלום, לא יודעים איפה הילד, איפה האמא, איפה האחות, התחילו להגיע פניות. זה ממש כמו סרט. ממש. אתה מבין את הסיטואציה שאתה נמצא בה כרגע? הרי אני לא מניחה שחשבת שאי פעם תחווה דבר מהסוג הזה, בהיקף הזה. לא, בוודאי שלא. מבין, אבל כשאתה בעשייה, שוב, אני מתמודד עם דברים באמצעות עשייה, שוב, זה הדרך שלי, אני לא... מה אתה אומר לכל האנשים האלה שמתקשרים אליך? אני רושם מה שאני יכול לרשום לעצמי, ואומר נברר, ואני מיד קולט שזה באמת, שוב, זה היקף של דברים שהם לא ברמה של לפתור מטלפון של חבר כנסת, זה בודד, זה צריך פה באמת הרבה עבודה, וגם כל אחד יש לו את האנשים שהוא פונה, וחלק מהח"כים פונים, שמענו שהיית, לאן זה הולך, כלומר... אז אתה הופך כתובת. אני הופך לכתובת גם עבור הח"כים, ואז אני נסעתי משם למקום סמוך, נסעתי משם, שוב, אני אמרתי, אני מאוד הייתי מודאג באותו שלב, למרות התשובות ממפקד המשטרה, ממה שהולך לקרות בחזית הפנימית, נסעתי לאיזה מוקד שהוקם של חמ"ל של ארגון שנקרא ערי ישראל, שהוא סייע מאוד בהגנה בזמן שומר חומות, שזה היה בעיר לוד. נסעתי לשם,
ואני זוכר שגם מהם ניסיתי להבין את ההיערכות, הם ישר כל יש כוחות בשלב הזה? אתה רואה אנשים שיודעים מה הם עושים, מה תפקידם, כי אני זוכרת שהכל היה בלגן, כולם הוקפצו, כל מי שיכול היה להתגייס. כן, אז אני אומר שוב, אני ראיתי את החמ"ל, חיברתי אותו. הרגיע אותך מה שראית? שעובדים, כן, שעובדים ועובדים ומיישמים את הלקחים, שוב, בחזיתות שבהם אני הסתכלתי. ואז אני זוכר שיצאתי משם ופנה אליי חבר הכנסת רביבו. הייתי בעיר של אח שלו, אבל התקשר אליי הרביבו השני, האח, חבר הכנסת מהליכוד, והוא גם שאל אותי כמה שאלות לגבי זה. אמרתי לו, תקשיב אלי, אנחנו חייבים להקים קבוצה של כל הח"כים. כי אחרת אנחנו נתבע, צריכים לחלק משימות, צריכים לחלק צוותי עבודה. כי בעצם ברגע הזה כל ח"כ מקבל את הפניות באופן... והכל בבלגן, ואין צוותים ואין מי שמרכז כלום. אז אלי מיד, שבחו יאמר, מיד התגייס, לקח את פנינה תמנו שטה, שגם פתחה סוג של ניהלה קבוצות, ועשתה ישיבת עבודה, באמת בצורה מרשימה ביותר, קבוצת עבודה, שכל קבוצה של ח"כים התחלקה לכל נושא, וכולם ניסו לאחד כוחות, לפתור סוגיות מסוימות. והקבוצה הזאת קמה מהר מאוד, הגיעה לדעתי תוך יום, היו בה מעל 100 חברי כנסת מכל המפלגות. שאתה חבר בקבוצה הזו ואתה גם מטפל בפניות, אבל במקביל צריך להגיד, אתה מגיע למחנה שורה, מחנה שאתה מכיר אותו, נכון? אז את מחנה שורה, אני מכיר את הרבנות הצבאית כאמור לא מהיום, ואני מגיע לשם בין היתר כי הבנתי, הפעם הראשונה, למה הלכתי לשם מלכתחילה? מה בן אדם מחפש לעצמו להתעסק עם גופות, אם הוא לא חייב? זה הבנתי שהיה איזשהו נתק מאוד משמעותי בין המוקד 105 לבין המחנה שורה. שהתחלת ב-105, כן. הבנת שאין סינכרון? שהסינכרון לא עובד 100% טוב, והגעתי לשם לנסות להבין איפה הפערים, וחלק מהדברים נפתרו, היו התארגנויות של הרגע הראשון כמובן. מה אתה רואה שם כשאתה מגיע לשם? בסוף זה הסיוט של כל בן אדם להגיע לשם. שם באמת כל הזמן זורמות מסעיות עם גופות, פשוט עוד ועוד ועוד. זה היה אירוע עם רכבים של זקה מגיעים, פורקים, הולכים, חוזרים, אנשים מסתובבים כמו זומבים, חלקם. זה היה באמת... אני לא חושב שאפילו בסרט דמיינו כזה אירוע. אני מניחה שזה לא רק המראות, זה גם הריחות. זה הכל. זה הכל. זה מראות, וזה ריחות, וזה ההבנה, וזה הסיפורים. בואי, זה אנשים, גם מה שלא רואים שם בשטח, בא בן אדם ואומר לך, שמחה, אתה לא מבין מה הולך שם, ומראה לך תמונה, מראה לך סרטון מהשטח. של... גופות שרופות, של... אתה ממש רואה את זה ומבין ממדי הזוועה. כן, ואז, ומשפחות בחוץ, ומה שהיה מדהים, משפחות בחוץ, שעומדות מחכות, היו שם באחד הימים שהגעתי, והגעתי שם הרבה במהלך הימים שאחר כך, כי גם כדי להמשיך לפתור את פלונטרים, כי אחד הדברים שצריך להבין, שאלו אותי, מה יש לך לעשות שם? חבר כנסת, התפקיד שלו, בעולם, מלבד לחוקק זה קל, זה החלק הקל בעבודתו של חבר כנסת, זה לגרום, זה תפקיד עבודת הפיקוח של הפרלמנט. עבודת פיקוח של הפרלמנט זה לוודא שמערכות שונות מסתנכנות אחת עם השנייה. אז זה מה שבאת לעשות שם. אז זה מה שבאתי לעשות שם. ואז באחד הימים אתה מתאר כי כל אירוע שם, מעורבים בו, רק מההתחלה, מעורבים בו משטרה, מעורבים בו משרד הפנים, מעורבים בו צבא, מעורבים בו גופים אזרחיים, זקה וכאלו, מעורבים בו רשות הביומטרית, כי חלק זה, מעורב בו המכון הפתולוגי. כל זה אנחנו מדברים על תהליכי הזיהוי תהליכי הזיהוי, ובתוך הצבא זה 5 גורמים שונים שיכולים להיות מעורבים בנושא, כל מתוכלל על ידי הרבנות הצבאית, ובתוך כל גוף אזרחי יש כמה גורמים, והבלגן חוגג כמעט by design. ובטח זה כשהכל עובד מסודר, ופה הכל לא עבד מסודר, כי שוב, זה מתקן שהוא הוכן בשביל לקלוט 30 גופות ביום. הוא קלט 800 ביום הראשון.
כאילו, זה כמות שאף אחד לא דמיין שהמתקן הזה יוכל לטפל בו, והוא חולק לשניים, לצבאי ואזרחי, אגב, בהחלטה מהרגע להרגע, החלטה מאוד נכונה. כלומר, כל החיילים שמגיעים מגיעים לצד ימין, לצד שמאל, וכל האזרחים לצד ימין, לאותו מתקן שחולק לשתיים, והפערים גם בין הצבאי לאזרחים מעוררים גם הם את הקשיים, כי יש אנשים שמגיעים כחיילים ובעצם אזרחים, יש אנשים שמגיעים כאזרחים ובעצם חיילים, ויכול להיות שמחפשים אותו בבניין השני ופשוט בכלל לא יודעים שהוא שם. זה דברים כל הזמן. וזה מה שחבר כנסת יודע לעשות, לזהות מה כל רשות שלטונית עושה ולחבר אותם. ואז אתה תגיד שאתה בעצם מגיע לשם באחד מהם. מגיע לשם ובחוץ עומדות 3 משפחות. עמדו קצת יותר, אבל 3 משפחות מובחנות. עמדה שם משפחה, מישהו שהתחיל לצעוק עליי. לא על, כמובן מהתסכול, על מה שקורה לבני המשפחה שלו, אבל על הרפורמה. לידו עומדת משפחה, שהם, אחר כך גם הייתי אצלם בשבעה, וגם זה, הם חיפשו את יקירם, ושהאבא מחבק אותי, ותוך כדי שהוא דואג, והוא יודע שהוא אולי זה, הוא מדבר איתי על כמה חשוב שאני אמשיך ברפורמה. אני לא צוחק, הוא אומר, תביני את הסוריאליזם. תמשיכו, אל תעצרו. שם, במחנה שורה. שם, במחנה שורה. זה משהו מטורף. והשלישית? ומשפחה השלישית עומדת שם בצד מרחוק, קבוצה של אנשים, והם מסתכלים ככה, והם לא, קבוצה של ערבים מרעת. הם מסתכלים, גם הם מחכים לקרוב המשפחה שלהם שנמצא בפנים. והמציאות הזאת, זה דבר שאין דרך להסביר אותו. אין דרך להסביר. זה באמת נותן מכה של הבנה של אחרים, קחו פרופורציות, כולם. גם אני. כולם, ודאי גם אני. כולם. בואו ניקח כולנו פרופורציות. ועכשיו צריך לנצח. עכשיו צריך לנצח את האירוע הזה. אני, נשמע, מכל התפקידים של חברי הכנסת שלקחו על עצמם, ולקחו על עצמם, היו פה סיפורים מדהימים. בוא נגיד שאתה היית באחד המקומות הכי קשים. יש איזה רגע, איזשהו סיפור, איזשהו משהו ספציפי, מקרה שראית שאתה לקחת איזה איתך וקשת להשתחרר, משהו שקמים בגללו בלילה, או מתעוררים איתו בבוקר, פלשבק? שוב, אני אמרתי, התמודדות שלי, התמודדות של עשייה, אני לא... אבל בסוף אתה בן אדם, ואתה נחשף פה לדברים זה לא היום-יום שלנו בשום צורה, וגם לא דמיינו שנגיע לדבר כזה. לא היום-יום. תראי, אני אגיד לך היה לי, לא יכול להגיד שלא היה לי, שלבים שמצאתי את עצמי כמובן בוכה, או שלבים שמצאתי את עצמי... התפרקת. כן. אבל א', לא בזמן העבודה. לא יודע מה המראות. אני יותר מאוזלת היד. מהתסכול על המחדל, מהתסכול על ההבנה ש... איך זה קרה לנו? איך זה קרה לנו, ואיך לא מיד... יש איזה מסלול ישיר לצאת מזה. זאת אומרת, זה לא אירוע של זבנג וגמרנו. זה לא אירוע של, אוקיי, טוב, היה פה פדיחה, עכשיו בוא נטפל בזה ונעשה 1, 2, 3. נחזיר את כל מי שעבר את הגבול הביתה. כן, גם סוגיית החטופים, גם הסוגיה, תשכחי שבימים הראשונים, הם מגיעים אנשים וחוזרים לאסוף מתוך אזור קרבות. זאת אומרת, הם חוזרים ויש מחבלים מסתובבים בשטח, הם לא... ממשיכים להביא את הגופות מתוך בארי וכל היישובים סביב. ומביאים גם גופות של מחבלים, ומביאים גופות של מחבלים שפתאום תוך כדי... שגם זה צריך זיהוי מן הסתם. גם זה צריך זיהוי, וזה בעיה מאוד קשה לזהות, ולפעמים יש גופות ממולכדות, ויש דברים... זה קרה? ודאי, היו רימונים על גופות, פתאום מזמינים חבלן, כי היה איזה רימון שאספו ולא ידעו. זה דברים שמאוד, אני אפילו לא מדבר על אחר כך, יודעים שהיו מפות על הגופות, מה הם תכננו לעשות. יש דברים... ממש מגיעים לשם גופות עם פרטים שאפשר ללמוד מה עוד אמור היה לקרות. כן. ואתה רואה את זה בעיניים שלך. אני לא, ברוך השם, את זה לא ראיתי, זה רק שמעתי, אבל וזה, כן, זה לא מציאות שאתה רגיל להתמודד איתה.
על התחושה שלך, על המחדל, על התסכול. אתה יודע להגיד? אני יכול לדבר, היה לי אין ספק שיהיה פה מחדל צבאי ומחדל מודיעיני, זה דבר שהוא מובן, ובזה יתחקרו מי שצריך לתחקר. הבעיה האמיתית, צריך לומר ביושר, זה הנושא של המחדל המדיני, שהוא יסודי ושורשי וארוך שנים, ובמידה מסוימת, מה שנקרא, שוב, כל אחד לפי, היו כאלו שצעקו נגד, אנחנו היינו בצד שצעק נגד, אבל גם אנחנו שצעקנו נגד, באיזשהו מקום קיבלנו את כללי המשחק, לא שברנו את הכלים. של תחזוק החמאס? של תחזוק החמאס, ומה ההבדל בין החמאס לבין הרש"פ, ומה ההבדל בין לשלם כסף למי שמשלם משכורת לטרוריסטים מהחמאס כלומר, אנחנו עדיין במידה מסוימת, מדינת ישראל עדיין למעשה לא הפנים את עומק השבר. אנחנו עדיין עושים חצי דרך, לא הלכנו עד הסוף. לא באנו ואמרנו, הבנו, למדנו את הלקח, לעולם לא נסמוך על מי שקורא להשמיד אותנו. עדיין שמעתי אתמול אנשים שאומרים, כן, וואלה, אולי ממשלה הבאה, עם מנסור עבאס. כלומר, עדיין לא עבר, החברה הישראלית החליפה דיסקט בצורה מאוד משמעותית, צריך לומר, בהרבה מאוד נושאים, אבל עדיין אנחנו נאחזים, זה טבע האדם. אנחנו מנסים להאחז בכל זאת בתקווה, אנחנו באמת לא רוצים להסתכל על המציאות בעיניים. כי להסתכל על המציאות בעיניים זה לא מציאות קלה. וכוח ההכחשה של בני אדם, זה הכוח שנותן לנו להתמודד עם המציאות. אז אתה אומר, היו פה הרבה מאוד טעויות, והיה פה גם מחדל מדיני, אבל אני כן רוצה לשאול אותך גם על מה שקרה לנו כחברה, כי אתה תיארת את האירוע הזה במחנה שורה בכניסה עם 3 משפחות שעומדות שם, ובעצם מייצגות את מה שקרה בחברה הישראלית. היה איזה רגע שלך כאחד האנשים שהיו פה יותר שנויים במחלוקת בשנה האחרונה נניח, של, אני לא יודעת, אשמה, חרטה, איזשהו רגש כלשהו סביב האירועים, שאתה עם עצמך, עזוב, לא מול המראיין ולא מול אף אחד. אתה מול המראה, מול תראי, אני חושב כחברה, וגם אני באופן אישי, גם בוועדה, אנחנו נקלענו לזירת קרב. אפשר לדון על השאלה, תמיד אפשר להתווכח מי התחיל ולמה ואיך הגענו למצב הזה ומה ליבה את זה. ובזירת קרב, קשה מאוד, לפעמים הבלתי אפשרי, לפעמים גם לא נכון, לא לריב. זאת אומרת, אתה לא יכול לעמוד ולחטוף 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 ולא להגיב. ולפעמים כשאתה מגיב, אתה מגיב גם לא תמיד הכי טוב שאתה אפשר. זה חלק מהאירוע. אני לא יודע אם עשינו הכל כדי שמדינת ישראל לא תהפוך לזירת קרב. אני כן חושב כלומר, יכולתם לעשות יותר? כציבור, כמחנה בוודאי, גם ברמה האישית יכול להיות בחלק מהדברים, למרות שאני תמיד השתדלתי, יש לך חשבון נפש. אם את עוקבת, אבל אני חושב שאם מי שמזהה את סוגיית הרפורמה כסוגיה מהותית, אני שמעתי לאחרונה איזה פודקאסט עם עינת וילף, חברת הכנסת לשעבר, כן. חברת הכנסת לשעבר, לא מצביעת ציונות דתית קלאסית, נקרא לזה ככה, ממפלגת העבודה. וגם אם הוויכוח מעולם לא היה על הרפורמה המשפטית. כלומר, אנחנו נמצאים בסיטואציה... מה, זה ויכוח תרבותי? בוודאי. הדתי אפילו, הדתי, מה לעשות, אני אשכנזי, אז אני פחות מבין בזה. אבל אני חושב שאנחנו היינו, אני לא חושב, אני יודע, אנחנו 5 מערכות בחירות ב3 שנים. אנחנו היינו בסיטואציה שבה אנשים העדיפו לשבת, כן, עם התנועה האחות של החמאס, שוב, אם אנחנו מדברים על קונספציה, בזיהוי האויב האמיתי. אנשים, אגב, שוב, הם קראו לעצמם ימין, בוודאי חלק מהם הם גם הם ימין בתפיסה העצמית שלהם, או מרכז. בסדר, פה תמיד אפשר גם להכניס את הפלירטוט של נתניהו עם רע"מ, אבל... קחי גם את זה. קחי גם את זה, תוסיפי גם את זה לחבילה, אין בעיה. אנשים באמת שקלו ברצינות, לא משנה כרגע מי, אנשים שקלו ברצינות, להגיד, אנחנו, כדי לא להיות עם האחים שלנו, שיש לנו איתם בעיה, אנחנו מוכנים לשתף פעולה עם התנועה האחות של החמאס. זה לא עם האחים, זה ספציפית עם אדם אחד, עם נתניהו, אבל... לא נכון, כי זה היה גם עם החרדים, וזה גם איתנו. אבל בכל זאת, אני כן רוצה לשאול אותך, כי אתה אומר, יכול שהיינו צריכים לעשות יותר, אבל... אני יודעת שאני מכירה את הפער שיש בין התדמית הציבורית שלך לבין האדם שאתה, אני יודעת שאתה מסתדר עם אנשי אופוזיציה, אני יודעת שאתה כן אדם שאפשר לדבר איתו וכו'. אבל
במסגרת מה שאני מכירה, אני שואלת את עצמי, האם באמת היה רגע שבו אתה מרגיש, לא יודעת, טיפה שם אולי? אני אומר שוב, אני לא חושב שיש, אם הייתי חושב שיש קשר בין הרפורמה וקידומה. כאילו, לא, הכוונה היא, התעסקנו בשטויות. במה התעסקנו, ומה המחיר ששילמנו, אפרופו הסכסוך החברתי? אני לא חושב, שוב, אם הייתי חושב שיש קשר בין העיסוק ברפורמה לבין אירועי 7 באוקטובר, זה היה מוביל להרבה מאוד מסקנות. אגב, רובם, אני אומר, אני מבדיל, יש לי כעס מאוד גדול על אנשים שקראו לסרבנות. אוקיי? יש לי כעס מאוד גדול, אני חושב שהם עשו מעשה שלא יעשה. אני עדיין לא חושב, לא הוצגו בפניי הראיות, אם תרצי, בכל זאת אני משפטן, חושב כמשפטן, שיש קשר ישיר בין הקריאות לסרבנות לבין אירועי 7 באוקטובר. אפילו שאפשר לייצר את הקשר. זאת אומרת, אני כועס עליהם שהם סירבו, אני חושב שהם עשו מעשה חמור מאוד, אני חושב שהם פגעו במדינת ישראל, אבל אירועי 7 באוקטובר היו קוראים איתם או בלעדיהם. הם תוכננו הרבה קודם. כמו שאמרתי, אני חי בתודעה שהמציאות הזאת, מה שחווינו ב7 באוקטובר, היא מציאות שהולכת לקרות בצורה, בהיקפים כאלו או אחרים, בכל רגע נתון. אני חי בתודעה הזאת מאז 2005. לא רפורמה ולא לא רפורמה. שזה עוד יותר גורם... מאז 2005. הם הקרינו באחד המקומות, הסרטון עדיין, מה שנקרא ברשת, את סודי נמיר, דוקטור סודי נמיר מגוש קטיף, שהוא היה, הפנימיה שאני גרתי בה בגוש קטיף, למדתי שם בישיבה, הייתה בית מולו, זאת אומרת, הוא השכן שלנו, תמיד כשרצינו משהו, הילדים שלו גדלו, שיחקנו איתם, אני מכיר אותו שנים, ורואים אותו, את חיילי צה"ל גוררים אותו מהבית, כשהוא לבוש במדים ולובש טלית, והוא צועק, קטיושות על אשקלון וסדרות, מחבלים בבארי, הוא מתאר את התרחיש הזה, ואני עם התרחיש הזה בראש מ-2005 לפחות, אז לכן אני מתקשה, אירועי השנה וחצי האחרונות היו מאוד קשים, פגעו במדינת ישראל בהרבה מאוד רמות, פגעו בחוסן החברתי, פגעו בהרבה מאוד דברים, לא קשורים לחמאס, למוטיבציות שלו, ולרצון שלו להרוג אותנו, ולעובדה שהם עובדים על זה מ-2012, ואני אומר, מ-2005 זה תחזית עתידית, ב-2011 יש עתירה, שמגיש אותה עורך דין, צעיר, שנה, זה בערך שנה אחרי שמקבל את הרישיון שלו, יחד עם עוד כמה עורכי דין, אבל משתתף בכתיבת העתירה, עם ראש הממשלה הזו בנימין נתניהו, הרמטכ"ל הזו בני גנץ, והעתירה אומרת שאם ישחררו את סינואר ואת חבריו מהכלא, אנחנו הולכים לפגוע במחויבות שלנו למניעת רצח עם. זאת אומרת, כל הכתובות כבר היו על למניעת רצח עם. כן. אז כן. אבל זה סיכום רק... ואני העורך דין. אז אני פשוט, שוב, אני בתודעה הזאת שאנחנו על סף האסון הזה, הרבה מאוד זמן. אז אני רוצה אבל רק לסכן את הנושא הזה ולשאול אותך, כמי שזו האידיאולוגיה שלו, נכנסת ככה למערכת הפוליטית, אתה חושב שצריך לשנות את מערכת המשפט מהקצה לקצה, מהיום הראשון אין פה דברים חדשים, אולי אפילו נבחרת על הטיקט הזה. אחרי אירועי 7 באוקטובר, משהו השתנה בך? כלומר, אתה אומר, מצד אחד האידיאולוגיה הזו בוערת בך, ומצד שני אתה רואה מה זה עושה לנו, ואולי אנחנו לא יכולים לשאת שבר נוסף כזה במצבנו, אני לא יודעת, תגיד אתה. האם היום אתה אומר לעצמך, יש מחירים שאולי לא כדאי לשלם, זאת אומרת, שלא צריך לשלם, אפילו אם זה אידיאולוגיה, ואפילו אם זה בוער בי? א', אני לכל אורך הדרך, גם בזמן קידום הרפורמה, אני סברתי ועשיתי הכל, ויש כאלו שגידו גם יותר מהכל, כדי שנגיע לזה בהסכמה בלי שבר. אבל עזוב את מה שהיה לא, והיום. וגם היום. גם היום אותו דבר. לא תלך למהלך כזה בלי הסכמה? אבל שוב, יש לי כפירה בסיסית בסיבה ובתוצאה פה. מי היום דוחף אותנו לשבר? בחברה הישראלית. מי? העובדה שלא תיקנו את מערכת המשפט. יש עכשיו חד וחלק. יש עכשיו סוגיה ש75 שנה היא פצע מדמם בחברה הישראלית, קוראים לה סוגיית גיוס החרדים. נכון? למה בוער לטפל בה עכשיו בלחץ בהיסטריה? כמה זמן עוד נחכה עם זה? יפה. אז מה עם מערכת המשפט? כמה זמן עוד נחכה עם זה? זאת אומרת, כשיש משהו, מי קבע שנתעסק בזה עכשיו בזמן לחימה? דווקא. על מה הלכנו 5 פעמים למערכת בחירות? למה נפלה הממשלה ב-2019? כי נורא בוער לטפל בזה עכשיו. בית המשפט קבע את לוחות הזמנים. בית המשפט קבע את לוחות הזמנים. עכשיו, זה לא נושא באוויר.
הכנסת, כן. חברי הכנסת, מצאו פתרונות שיאפשרו פתרונות הדרגתיים למציאות הזאת, שתשפר אותה. מי שבא ואמר, לא, אתם תחתכו כאן ועכשיו, וכל הפתרונות שאתם מציעים, מהפתרונות שחתום עליהם יאיר לפיד, עד הפתרונות שחתומים עליהם רק חרדים, והפתרונות שחתום עליהם שופט בית משפט העליון חוק טל. אוקיי. מי שאמר שום פתרון הדרגתי, שום שיח, שום הידברות, שום שלב אחרי שלב, כאן ועכשיו תחתכו, זה בג"ץ והיועץ המשפטי לממשלה. אוקיי, אז אני אומר, אז השאלה אם אנחנו יכולים להרשות לעצמנו מבחינת שבר חברתי, כן. אני לא מדבר איתך עכשיו מבחינת אידיאולוגיות, אלא מי שדואג לשבר החברתי, האם אנחנו יכולים להרשות לעצמנו לא לטפל במי שזורק שוב ושוב את כל הסוגיות הבוערות? אני חושב שלא. שצריך להמשיך לטפל. ולכן אני חושב ויודע ובטוח שתיקון מערכת המשפט הוא לא יעצור לעולם, רק מה? אני בהחלט, ככל שעובר הזמן, ואני חושב שאירועי השנה וחצי האחרונות, לכאן ולכאן, לטוב ולרע, תרמו לזה, יותר ויותר אנשים מבינים שהתיקון הזה צריך לעשות, הוא צריך לעשות בהידברות, הוא צריך לעשות בהסכמה, ואני מקווה, מה זה מקווה? יודע, בטוח, שהלוחמים שחוזרים מהמילואים, יבואו לנבחרי הציבור שלהם, משני הצדדים, ויגידו, חבר'ה, שבו תפתרו את הבעיה. ואם לא תהיה הסכמה? שבו תפתרו. אם לא תהיה הסכמה, אנחנו אין לנו את הפריבילגיה לא לפתור בעיות, כמו שאת אומרת, עד מתי נחכה. אבל אני חושב שתהיה. ואני חושב שזה אפשרי. אגב, גם בנושא גיוס החרדים. זה בעצם, אתה אומר, אין לנו את הפריבילגיה. אין לנו את הפריבילגיה להשאיר מערכת שמובילה אותנו צעד אחר צעד, מגרדת לנו בכל פצעי החברה ומייצרת את החיכוך. החיכוך לא נוצר בגלל הרפורמה. זאת אומרת, בהסכמה או לא, אבל אנחנו נצטרך לטפל בזה כי אין לנו פריבילגיה אחרת. אני אומר שוב, המציאות שבה אנחנו מגרדים את פצעי החברה ומייצרים את השסע, היא לא תוצר של הרפורמה. היא התוצר שלא עשינו רפורמה. והמציאות הזאת וכאשר אני של השתקה ודחיקה של ציבור אדיר שמסתובב כבר שנים רבות במדינה עם אמירה שלא סופרים אותי, וזה מתפרץ, וחלק מההתפרצות שזה בא, זה גם שוב, אני רואה כמאפיין את העובדה, כל הזמן כשקידמו את הרפורמה היו סקרים, האם אתם רוצים לקדם את הרפורמה בהסכמה, לא בהסכמה, או לא לקדם את הרפורמה בכלל. היו 3 אופציות. וכל פעם הם מביאים אותי לרעיונות, ואומרים לי, שמחה, תראה, רוב הציבור לא רוצה את הדרך שאתה רוצה, הוא רוצה בהסכמה. אמרתי, אבל מה אתם חושבים שאני מצביע בסקרים האלו? אני בסקרים האלו מצביע רפורמה בהסכמה. אבל העובדה שיש כמות מספיקה, אגב, גם היום, כמות גדולה מאוד של אנשים במדינת ישראל, היום, כן. שכמו שאמרתי, וזה חזר על עצמו אגב בעוד אירועים, לא רק מחוץ למחנה שורה, אנשים שעל הקבר של הילדים שלהם באו ואמרו לי שלא תעז לעצור עם הרפורמה, תלך עד הסוף. ככה זה קרה לך? כמה וכמה פעמים. אני רואה את זה כסימפטום, אני לא מקשיב להם, אני מקשיב להם, אני שומע אותם. אני לא אומר, וואלה, צודקים, אני הולך לעשות עד הסוף בלי להקשיב ובלי לעצור, אני לא מקשיב להם. אבל אני מבין מאיפה זה בא. כי זה בא מאנשים שבמשך שנים רבות לא סופרים אותם. לקראת סיום אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה אחת. בסוף אתה שייך למפלגה שהיום לא עוברת את אחוז החסימה בסקרים. אבל אני לא חושב שסקרים בזמן שאין בחירות על מפלגות הם משהו רלוונטי בכלל. אתה לא מתרגש מהסקרים? אני לא עוסק בסקרים בכלל. זה לא... יכול שאתה משלם איזשהו מחיר על הצורה שבה ניהלתם את עניין הרפורמה? אני ממש לא חושב. אני גם לא חושב שאגב, זה מעניין לבדוק בסקרים, אבל הרפורמה היא לא נתפסת כמשהו מפלגתי, נתפסת כמשהו של 64 מנדטים. זה לא... כן, אבל בסוף יש 2 פרזנטורים לרפורמה הזו. הפרזנטור הראשון הוא שר המשפטים יריב לוין, והשני, אם יורשה לי, זה אתה. אבל אני חושב שהסקרים בעיקר משקפים, גם בנוגע לרפורמה וגם בנוגע לדברים אחרים, את העובדה שממנה אי אפשר לברוח ואי אפשר להתחמק, שהאירוע אחד מהקשים בתולדות מדינת ישראל התרחש עכשיו. והציבור תמה ושואל ודורש תשובות מאיתנו מה עושים כדי למנוע את זה. אבל כמחנה, אני אומר עכשיו, זה בכלל לא קשור למפלגה זו או אחרת. אני חושב גם בסקרים שעוסקים בנושאים ולא במפלגות, שזה כן דבר ששווה לבדוק לא בזמן בחירות, כי מפלגות זה תמיד תלוי בשאלה מי רץ ממול, זה שאלות מורכבות שלא רלוונטי לעכשיו בכלל. התמיכה בתיקון מערכת המשפט נהנית ממספר אדיר
של אנשים שתומכים בה. גם היום. גם היום, בכל סקר שראיתי. אני גם רואה ברחוב. עכשיו שוב, אני חושב שגם הצד שאומר, יש אנשים שעד היום כועסים עליי, על שריקחנו את הרפורמה. אומרים, מה פתאום ריקחת? עכשיו שוב, אני לא אהבתי את הביטוי ריכוך אף פעם. אני אומר, גם האנשים שבאים ואומרים, לכו, אל תעצרו, אל תקשיבו, אל תדברו עם אף אחד, תעבירו הכל. אם לא שומעים את הקנק, לא עשיתם כלום. בצד ימין. ואלו שאומרים בצד שמאל, שום דבר, כלום, אל תיגעו בכלום, אני חושב ששניהם טועים. אוקיי. לקראת סיום, כי זמננו קצר, אני ככה דיברתי וטענתי שכמעט אף פעם לא ראיתי אותך מנהל איזשהו מאבק שיורד לפסים אישיים עם אנשים. זאת אומרת, הכל נורא אידיאולוגי. הייתה פעם אחת שהרגשתי שזה כמעט אישי, וקוראים לו נפתלי בנט. שם כעסת עליו בצורה כמעט אישית, הייתי אומרת. זה נכון להגיד? על נפתלי בנט פחות, איילת שקד ומתן כהנא יותר, צריך לומר את האמת. כי נפתלי בנט היה לי פחות ממשקים אישיים. מהם התאכזבת? מאוד, מאוד. כי מה, כי הייתם חברים, הייתם קרובים? כן, כן. ושוב, אני לא מתרגש אף פעם מזה שמישהו חושב אחרת ממני. אבל מה היה שם באירוע הזה? כי הרגשתי אצלך שהזעם הוא אחר ממה שאני רואה בדרך כלל. כי זה אנשים שאני נשכבתי על הגדר באופן אישי, לחלוטין, לטובת הצלחתם. כי הם אמרו שהם הולכים, שהם אנשי ימין. וכאשר הם נטשו את האידיאולוגיה. הייתה לך שיחה אישית אגב עם איילת שקד, אפרופו היחסים הקרובים שהיו לכם לפני? היו למלא שיחות איתה. שאתה מרים לטלפון ואומר מה? אתה הולך לעשות טעות? מבקש תשובות ולא מקבל. ובהקשר הזה, המציאות הזאת של אנשים שהשקעתי באמת ברמה האישית. עזבי, אני מספר לך סיפור אישי. כשהם לא עברו את אחוז החסימה במערכת הבחירות הראשונה, עכשיו, אני עורך דין עם ניסיון בדיני בחירות ובערעורי בחירות, זה המקצוע שלי. אני מגיע ועוזר להם לספור קולות בקלפיות, לחפש את הקולות האבודים בהתנדבות מוחלטת באמצע הלילה, מגיע לאיזה בניין משרדים בגבול בני ברק רמת גן, כדי לנסות לעזור לאנשים שהבטיחו לי שהם הולכים לטפל במערכת המשפט, והולכים להיות ימין על מלא, ומנסה לעזור להם. ברמה הכי אישית שיש, כאילו, זה לא זה, אני לא רוצה, אני אגלה סוד קטן, לא הצבעתי להם. אבל כן חשב, באותה מערכת בחירות לא הצבעתי להם. אבל, אני גם ראיתי חבר ליכוד. ולא רק אני, אגב, הרבה מאוד אנשים שהיו שם, היו אנשים חברי ליכוד כמוני, שבאו לעזור להם מתוך תפיסה של, שיש פה אנשים שמחויבים אידיאולוגית, שגם... כשהילד לוקחת את הפנייה הזאת, אתה מרים לטלפון, אתה אומר לה, אתה מביע את האכזבה רגע אחרי שמשביעים את הממשלה הזו? או שהפסקתם לדבר? עוד הרבה קודם אני פונה אליה. עוד הרבה קודם, כבר בשלב שבו אני מזהה את הזיוף ברעיונות, כבר בשלב שבו אני שומע את מתן כהנא או את נפתלי בנט באיזה רעיון מתחילים להגיד על זה שהנושא של הריבונות לא כזה חשוב, ואפשר כאילו אני מזהה את המרחק האידיאולוגי, אני מזהה כשהוא מתחיל. ואני אומר להם מה קורה, ועדיין זוכר, אומרת, אל תפקפקו בימניות שלנו, כותבת לי. וכולם מבינים איך זה נגמר, שאתה והיא כמעט... וצריך לומר, שוב, את אמרת נכון, למרות הכל, ולמרות שהכעס מאוד מאוד גדול, אגב, גם אני מתאר לעצמי שהיא גם כועסת עליי. סלחת לה דרך אגב? כי יצאת נגדה בכל העוצמה. נכון. ולמרות שיצאתי נגדה בכל העוצמה, ולמרות שכעסתי אליו, ולמרות שגם היא כעסה עליי, האמת היא שצריך לומר, שנינו בהקשר הזה יש לנו אופי קצת דומה, כשעבדנו ביחד על חוק האזרחות. הצלחתם את הקשר. והצלחנו להביא לרוב שהצביעו בעד חוק האזרחות, כל המפלגות, מחוץ ממרץ שהתנגדה, והעבודה שנמנעה, כל המפלגות שהיו אז בכנסת תמכו בחוק האזרחות. היום אתם ביחסים טובים או שאין יחסים? אני לא לוקח אישית שום דבר. אוקיי. טוב, אנחנו מסיימים, אז אני רוצה לתת לך 5 אנשים, ואתה תגיד לי מה עולה לך לראש כשאתה שומע. בנימין נתניהו.
בנימין נתניהו, אני חושב שהוא דמות קצר. היסטורית. דמות היסטורית למדינת ישראל, שהיכולות שלה עוקפות את כמעט כל מי שמסביבה. גלי בהרב מיארה. קצר. פספוס גדול מאוד של הממשלה הזאת. 7 באוקטובר. משבר שאני מקווה שיפנה אותנו אל הדרך הנכונה. שקמה ברסלר. חבל שלשם מופנות האנרגיות. חבר הכנסת שמחה רוטמן, יושב ראש ועדת חוקה חוק ומשפט, תודה רבה לך על הדברים. תודה.